שבועות, חג, מתן תורה, כתבה, ריקי זקן. נעשה ונשמע, אמרו בני ישראל בצל ההר. בקצה ההר עמדו בני ישראל וקיבלו את התורה. בקצה ההר עמדו, המתינו למשה רבנו. ומשה רבנו ירד מהר סיני עם שני לוחות הברית חקוקים באצבע אלוקים. בקצה ההר עמדו בני ישראל נרגשים. בקצה ההר עמדו בני ישראל וקיבלו את התורה.